כאן נדיר צור סיני. הסמל בעת הקרב יותר מבעיתות שלום, תופס לו מקום של כבוד בין כליו של הלוחם. יש שתמצא בכיסו של לוחם דף נייר או מכתב שניתן לו בטרם קרב, וזה כקמע לעת מצוא נשמר וננצר בכיס החולצה הימני, ומדי שעה אתה מציץ בו ורואה אם זה הקמע עדיין עמך. דף נייר אמרתי, אך אצל שמואל, טרקטוריסט בן 35 בחיי היומיום ונהג של ג'יפ סיור, תמצא קמע בולט היטב ומסב תשומת ליבם של הסובבים אותך. הוא מצא בטרם קרב סיר לילה כתום ועליו תמונתו של בלוטו מיודענו בירוק. האיש שאינו יכול לו לפופאי המלאך. סיר לילה עם ציור של פלוטו עליו, חבר של פופאי. זה היה בגלל קמיע, אני מקווה שהוא יחזיק איתנו עד סוף המלחמה. ואנחנו יחד איתו. איך שלא תהלך חיוך רחב בראותך סיר לילה, מעודק היטב למנועו של ג'יפ סיור. למסכת סיפורי הדבקות במטרה הנרשמת כאן ללא ערף, ניתן להוסיף את סיפורו של מפקד יחידה, שהטנק שבו היה נפגע והוא עצמו נפגע מכוויות. למרות הכוויות המשיך וממשיך עדיין בלחימה. שמענו על כך מפי דוד, איש מילואים צעיר ששוחרר לפני כשלושה חודשים בלבד. הטנק של המפה שלי ירד מהציר ונתקע בשטח לא אוויר. לכן, לפי השיטה הנהוגה בשריון, שבעל הדרגה הגבוהה, הוא ממשיך. אני ירדתי והמפה לקח את הטנק שלי להמשיך להילחם. אני כרגע מחכה שיתקנו לי פה איזה טנק שאני אוכל גם כן להצטרף לכוח. מתי אתה מעריך זה יקרה? היום בלילה אני משער שיגמרו פה איזה טנק. אני ארגן לעצמי צוות חדש ונראה אם נוכל להמשיך. איך הייתה הלחימה? הלחימה היא קשה. כי המצרים הגיעו למצב כזה שאין להם לאן לחזור, חתכנו להם את דרך היציאה, אבל אנחנו לוחצים עליהם בכל זאת, כמה שאנחנו פחות מהם, כל יום אנחנו מצליחים לדחוף אותם לקו המים. איך היחסים שלך עם שאר אנשי הצוות של הטנק? אני מבין שהם אנשים שהכרת בגיוס הזה. נכון, אני במקרה קיבלתי צוות של נחלאים דתיים, אנשים שלא עבדתי איתם קודם בכלל, ותוך כמה שעות קרב יחדיו הפכנו לצוות מגובש, ועוד כמה ימים היינו יכולים להוציא תוצאות טובות מאוד. כן, ואתם מסתדרים היטב ביניכם? מהבחינה הזאת אין בעיות, הבעיות זה עם המצרים. איך המורל? בהתחלה, כשראינו שהקרב הוא לא כמו שהיהודים רגילים, סבנג וגמנו, המורל היה קצת ירוד, אבל כשמתרגלים לעובדה שאנחנו חייבים להילחם נגדם חזק, ועושים את זה, אז הקרב, אז המורל לאט לאט עולה. דוד, אתם השמדתם טנקי אויב, אני מבין. נכון, אתמול היחידה שלי לאחר יום שלם של קרב שריון בשריון. השמדנו מספר טנקי אויב לקראת הערב. היו פגיעות טובות? לאט לאט אנחנו משתפרים, זה כאילו אימון בשבילנו. זה המילואים הראשונים שלך לאחר השירות הסדיר? נכון, עוד לא הספקתי להתאגן בחיים האזרחיים, ובקושי הגעתי הביתה, אני כבר חזרה כאן, כך שאני עוד לא בעניינים, אבל זה השפשוף הכי טוב. 5, 6, 7, 8, 9, 10. הבוקר, עם אור ראשון, שוב החלו מטוסי חיל האוויר לתקוף מטרות של ריכוזי כוחות שריון וארטילריה מצריים בקרבת תעלת סואץ, שם מרוכזים כוחות אלה. תקיפות אלה של חיל האוויר יימשכו בהתמדה כל היום. במקביל, בגזרה בה אני נמצא, נמשך דו הקרב בין כוחות השריון והארטילריה הישראלים והמצריים, כשהכוחות הישראלים ממשיכים לייצב את הקו ולדלל את כוחות האויב. הפגיעות שלנו בטנקים ובארטילריה הן פגיעות טובות. במשך הלילה הצליח אחד הכוחות הישראליים ליצור קשר התחברות עם אחד המעוזים של צה"ל, אשר היה מנותק כמעט מאז פרוץ המלחמה.
כוח אחר של צה"ל פשט מעבר לקווי האויב בגזרה הדרומית של תעלת סואץ וגרם חבלה בקווי אספקה חיוניים של האויב. כוח זה, שהוא יחידה מובחרת של צה"ל, פשט בהליקופטרים למרחק של כמה עשרות קילומטרים בגזרה הדרומית, שם נחתו הכוחות. הכוחות חיבלו בקווי האספקה החיוניים, ולאחר מכן חזרו עם ההליקופטרים לשטח ישראל. הכוחות וההליקופטרים כולם חזרו בשלום. מעריכים כאן כי פעולה זו של הכוח המיוחד גרמה נזק לא מבוטל למקום אשר בו התכוונו לפגוע. רפי אונגר כאן, סיני. כן, כן, כן. אני מצטרף עכשיו לסיור אווירי בהליקופטר של חיל האוויר, אשר יעשה סיור באזור הקרבות, באזור התעלה בסיני. הסיור הזה איננו מסוכן כך אמרים לי, שכן אנחנו נטוס בנתיב כזה ואי אפשר יהיה לפגוע בהליקופטר. יחד עם זאת, הראות היום היא כה טובה, היום הוא יום חמישי א' סוכות, והשעה היא שעת בוקר, הראות היא כה טובה, שגם מן הנתיב בבונטוס אנחנו נראה כמעט כל מה שקורה על פני הקרקע באזור הקרבות בין כוחות השריון והארטילריה של צה"ל ושל הצבא המצרי באזור התעלה. אנחנו ממירים את בכיוון מערב, בכיוון התעלה. השמיים הם כחולים, נקיים לגמרי מעננים. לפי מיטב הדיווחים שקיבלתי טרם יציאתנו לטיסה זו, שכן אני הייתי הבוקר בתדריך לקראת מה שעומד לקרות היום באזור הקרבות, עד עתה השמיים גם ריקים לגמרי ממטוסי אויב. המטוסים היחידים הטסים בשמיים מאז שעת בוקר מוקדמת כמעט מראשון הם מטוסי חיל האוויר הישראלי המפציצים את ריכוזי הארטילריה והשריון של הצבא המצרי וכמה מן הגזרות כדי לסייע לכוחות השריון והארטילריה הממשיכים היום בתור הקרב עם הכוחות המצריים במטרה לייצב ולשפר את העמדות לאורך הקו. אנחנו בקצה מערבה את איזור הקרבות. אנחנו כבר טסים כארבע דקות, עדיין בדרכנו. הרוחצים מזכירים לנו מה שנעשה באזור הקרבות. כל מה שחולף מתחתנו וכל מה שאני רואה בינתיים מלא רוחב עין מבעד להליקופטר, אני רואה כמעט 270 מעלות, כמעט מעגל שלם מה שקורה, כמעט לנעשים לחווי גבי, אני רואה את הכל, ואני רואה באיזו מוניטה רק חול וחול ושוב פעם חול. ובחול הזה הרוב משטחים, קצת גבעות קטנטנות כאלה של חול, מה שנקרא ג'ונות, כמו בחולות ראשון לציון, ומפעם לפעם קצת רחפים כאלה הרריים יותר, וצבע כהה יותר מן החול הצהוב, וצבע חום כהה עד חום שחרחר. אני מתחיל עתה בריכוזי טנקים ישראליים. מימיני הם פזורים כמניפה, ומשמאלי רחוק גם כן כלי שריון. הרחק ורחוק אני רואה גם כן טנקים מצריים מפוזרים על פני השטח. קו התעלה נראה בבירור. אני רואה מרחוק
הצמידה. שידי המטוס הם מפוזרים בכל השטח. חיל האוויר מיגרו, אני חושב, זהו טנק מצרי, כך נדמה לי. ומשמאל אני רואה מרחוק שרידיו של מטוס מיגרו, אני חושב, כי ראיתי עד אתמול לקרב אווירי. זהו מטוס מצרי, בכך אני בטוח, לפי הסימן של חיל האוויר המצרי אשר על זנבו. שרידי המטוס הם מפוזרים בכל השטח והם בורקים בשמש הבוקר. אנחנו עומדים לחזור, ובזה תם הסיור האווירי הזה. בו חזיתי לכמה דקות באזור הקרבות. כאן רפי אונגר, אזור הקרבות הפעם ממעל, יום חמישי, חג הסוכות, סיני. אני עומד עכשיו במסעף, אליו מגיע אתה טור של טנקים העושה את דרכו למקום בו נלחמים כבר עכשיו עבר טנק אחד על פנינו, יכולתם לשמוע את הרעש. הטנקים האלה עושים את דרכם למקום שבו נלחמים טנקים שלנו עם השריון המצרי. מפקדי טנקים הנראים כבמסורת, חשופים בצריח, מנופפים לנו לשלום ומרימים את הבוהן, כמו אומרים, וכמו מפקד הטנק האחרון שעבר ומסמן לנו עם הבוהן, יהיה בסדר, יהיה בסדר. ממרחק רב יותר אפשר לשמוע את רעמי הארטילריה שלנו הפוגעת במצרים, והטנקים ממשיכים לעשות את דרכם לכיוון אזור הלחימה הנמצא מרחק קצר מכאן. במקביל לטנקים על גבי זחלמים יכולנו לראות בציר כמעט מקביל את אנשי החיר העושים דרכם לאותו כיוון. הנה אפשר לשמוע את הזחלים. ושוב, האנשים הנמצאים על הנגמשים, חבר'ה שלנו, מרימים את הבוהן, יהיה בסדר. זהו זה, סוף השיירה, שיהיה בהצלחה. מזה כמה שעות התפתחה כאן פעילות אווירית מוגברת. לאחר שעות של שקט יחסי אפשר לשמוע בעיקר את מטוסינו, התוקפים מטרות בשטח המוחזק על ידי המצרים. ארבעה מטוסי מיג מצרים הופלו לפני זמן קצר באזור רס ג'ונדי על ידי מטוסינו. מטוס אחד שלנו נפגע קל ונחת בשלום בבסיס של חיל האוויר. מהלך הקרב היה כדלקמן. כוחותינו הפועלים באזור ג'ונדי גילו יחידת קומנדו מצרית בשטח. שישה מטוסי מיג מצרים חשו לעזרת היחידה המצרית המותקפת. מטוסינו הוזנקו לעברם, ובקרב האווירי שהתפתח, הפילו, כאמור, ארבעה מטוסי מיג. המטוסים המצרים לא הצליחו לתקוף את כוחות הקרקע שלנו באזור. הצלחה נוספת של חיל האוויר שלנו. יואל אסתרון, סיני.